המורה דינה בדיוק אומרת... לשיר המסכם את הערב. השיר המסכם של הערב. שניידר די. ארז. ארז, הקריש פטיש. ומוריה. מוריה, הדתיה. יפה לווילון. מה תשאירו? את עושה שלום במרומיו. עכשיו מעונן. את עושה שלום. עכשיו מעונן. מתחמם. עושה שלום, שלום במרומיו. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל, על כל ישראל. מדברת בין אנשים, סלקום גאה להציג את ווליום 2008, אהבה, מוזיקה, סלקום. וואו.